אני פונה בזה אל בני הקהילה של בית המדרש יחווה דעת. לאחר שיקול דעת והתייעצות ובדיקת הדברים, החלטתי שעלינו לסגור את בית המדרש לקראת השבת הבא עלינו לטובה. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת לקרוא לכל הרבנים וראשי הקהילות בכל אתר ואתר, לסגור את כל בתי הכנסת לקראת שבת. אנחנו מחויבים לעשות כך, מכיוון שאי אפשר לצמצם ולומר שיתפללו רק 10 אנשים. מי כן יוכל להתפלל, מי לא יוכל להתפלל, אין לנו פשוט ברירה אחרת. אם אנחנו רוצים לשמור על עצמנו, שחלילה וחלילה לא ניפגע, אנחנו צריכים להתפלל בבית. כן, אנחנו צריכים לוותר על תפילה בציבור. אנחנו צריכים לוותר על קריאת התורה. בלאו הכי, לדעת רוב הפוסקים, קריאת התורה זה חובת ציבור. זאת אומרת שאם אין 10, לא חלה בכלל חובת קריאת התורה. כך גם כן דעת רבנו הארי. יש בנוסף על כך דעת הראב"ן, שאדם שקורא 2 מקרא ו1 תרגום בשבת, זה במקום קריאת התורה. אמנם רוב הפוסקים חולקים על זה, וסוברים ש2 מקרא ו1 תרגום וקריאת התורה זה 2 מצוות נפרדות, אבל לכל הפחות עכשיו, בשעת הדחק, צריכים לסמוך על הראב"ן. המצב היום הוא כזה, שאדם שנדבק, הוא לא יודע שהוא נדבק. יש הרבה אנשים שהם בקבוצת סיכון גבוהה, ואם חלילה מישהו שלא יודע שהוא נדבק יעבור לידם וידביק אותם, הוא ממש מסכן את החיים שלהם. והוא לא יכול להגיד אחר כך הייתי שוגג, מכיוון שמזהירים על כך כל הזמן להתרחק מחברת אנשים, ולכן כדאי שכל אחד ואחד ייקח את הדברים לתשומת ליבו. אפשר לנצל את השבת, לעסוק בתורה, לומר פיתום הקטורת בכוונה, לקרוא תהילים. בנוסף על כך, אנחנו יכולים לנצל את השבת, ללמוד הרבה תורה, ללמוד את פירוש הרמב"ן על הפרשה. החפץ חיים היה נוהג כל שבת לקרוא גם פירוש רש"י וגם פירוש הרמב"ן. אבי מורי היה אומר שכל מי שיש לו סבל בעיניים, שיקרא אור החיים על הפרשה. האור החיים הקדוש, האותיות שלו הן קדושות. מי שלומד אור החיים זה סגולה טובה לרפואה. ולכן כל אחד ואחד מאיתנו ינצל את הזמן להתפלל כראוי, ולהתעלות ולהתפלל על הכלל בכל אתר ואתר, על כל אחד ואחד. ובעזרת השם נזכה שלא יאונה לנו שום נגע ומחלה, והקדוש ברוך הוא ירפא את כל החולים. רפואה שלמה, אמן כן יהי רצון.